אז קוניצ'ווה! היום נעשה טעימות, מה קניתי באוסאקה, נשנושי אוסאקה. אז קניתי כמה דברים טעימים, אחד זה ואחד כזה. אז בוא נתחיל מזה, מהשקית הקטנה שיש לי. יש שם משהו שהוא אמור להיות טעים. יש לי פה מזלגות, הביאו לי סכינים. ולי יש פודינג! עכשיו אני הולכת לפתוח את זה. אז אני ואמא שלי נסענו לאוסאקה והחלטנו להביא כמה דברים מאוסאקה. הנה הפודינג. ככה זה נראה. ויש לי מזלג שקוף. מזלג תצא. תצא מזלג. הנה. והנה מזלג. אז פה אני שם ניתם פודינג. אני לא יודעת מה זה. מה זה מתוק? זה אפל פאי פודינג. לא כתוב לי פה כלום על הזה. מה אתה חושב? זה אפל. וואו, תחשבי על זה. מה עם החתיכות של הפאי בפנים? אולי בפנים תבדוק. לא, כל רך. הם פיקששו הזדמנות לעשות משהו מדהים. אולי, אולי. אז זה מחברת פאבלו. גם פה כתוב פאבלו. שאומרים שזה אחד החנויות עוגות הפופולריות באוסאקה. אז קניתי כמה פודינגים ועוגות. אז הדבר הבא זה משהו בטעם תה ירוק. מה כתוב פה? צ'יז. משהו צ'יז. הנה, זה ביפנית. פרנצ'י? אה, לא פלא שאני מצליחה לקרוא. משהו פרנצ'י פרנצ'י ביפן. זה מצחיק. אבל בוא ניתן ונפתח. איך הפודינג טעים לך? מאוד. אנחנו עכשיו אוכלים את זה לארוחת בוקר. אתמול הייתי באוסאקה, עד שהסרטון הזה יצא. טעמה מזה? איתי טעם, אל תדאג. אני אסיים את זה אבל. יש עוד אחד. אוקיי. קניתי שתיים. אז אתמול היינו באוסאקה, אני ואימא שלי, וקנינו כמה נשנשים הביתה. את רוצה לסיים אותו? לא. איך פותחים את הקופסה הזאת? ככה. אחרי שפתחתי את הארזה, יש לי מזלג. מה? צריך להפות את זה או משהו? לא, לא צריך להפות את זה, נכון? יש לי בפנים סכין. זה עוגה, שלמה. זה נראה כאילו זה עכשיו... מה? לא נראה שצריכים להפות, פשוט יש דרך לפתוח. דרך לפתוח? אני פתחתי. בדרך שלי. הבנתי. היה פשוט מלא מלא קמח, אז חשבתי שצריך להכניס את זה לתנור ולהפות את זה וכאלה דברים. אז הביאו לי נייר, ככה זה נראה את העוגה, וסכין. זה נראה טעים. חשבתי שזה יהיה עוגיות קטנות. פריטי. בוא ניתן, וואי, כל הבית, מבולגן. מלא אבקת סוכר. וואו, זה תה ירוק. אתה מוכן? כך. מזכירה מהדברים האלה המתוקים. מזכיר משהו ישראלי, לא? בצקלים הזה. אהה.
פשוט עם קרם של תה ירוק. נחמד. זה לא רע. היה כזה בלי תה ירוק. תה ירוק מדי. מים. אוקיי, אז ההוגה הבאה שלנו זה גם מחברת פבלו, הכל פבלו. רצינו הוגות בבית, אז קנינו. בעצם מתחיל להתאמן. כן? אבל זה נם נם. קטן. אוקיי. ההוגה נראית ככה. מה נעשה עם כל זה? נאכל! יש לנו אורחים בבית. אמא שלי גם רוצה עוגה, כן? אוקיי, אתה מוכן? עם הידיים, קח ביס. אחרי זה תן לי. באמת? לא. מה זה, ביצים? זה פשוט אוויר. או איזה כאב בטן. מגיל. איזה זה יוגה, זה פשוט קרם. זה לא קרם, זה כמו פודינג אחד גדול. ככה אני מרגישה. אה, פן עם הפודינג שלהם. כל דבר חייב להיות פודינג. רגע, אני אראה לכם את העוגה. ככה אני אראה. מין פודינג ביצים כזה מתוק, זה טעים לי מאוד. נראה לי שזהו. זה כל הנשנשים שלנו, לא נשנשים. כל מיני טעמים אומיאגי שקנינו באוסאקה, עוגות. קנינו בטוקיו, מי שלא ראה, יש סרטון על טוקיו, נשנשי טוקיו. והפעם קנינו אוסאקה. ואני מקווה שנהנתם, אז תשכחו לעשות לייק, לשתף ולכתוב לי מה אתם חושבים. מתנה חניות. אז בקיצור סיימנו לאכול, אנחנו מפוצצות, היה ממש טעים, או הנאבה, היה ממש טעים. מי שיכול, אני ממליצה ללכת לאוסאקה לנסות את המסעדה הזאת. אתם לא יכולים לפספס אותה, יש סרטן ענקי למעלה. והמקום נראה...